בבקשה רונן. כן. לשתוק האמת חייבת להיראות כמו צפרדעים בסיר בחום 100 מעלות לא נוריד את הראש ולא נסתום את הפה דורדרנו לאובדן ערכים הגענו לקצה אין כבוד לזולת רק שנאה לאחר את מה ששונאינו עשו הצלחנו לשמר למילה אין שום ערך היא לא מחייבת בשיט הפייק הוא הסטנדרט הפורנו הוא התכלית אז בואו נחליף כרטיס נעשה בבית פיס ולא נשרוף המועדון כולנו בתוכו מחדש את 10 הדיברות ובלי למצמץ מעיפים את הלא לכל הרוחות תרצח ותגנוב תשקר ותנאף וכשיתפסו אותך נשרוף את בית המקדש הלכנו רחוק בשנאת האחרים נפלנו עמוק באובדן ערכים אז בואו נחליף כרטיס נעשה בבית פיס ולא נשרוף את המועדון כולנו בתוכו אז בואו נחליף כרטיס נעשה בבית פיס ולא נשרוף את המועדון